חדשות טריות, בגס, פסל את חוק ההסדרה, פוגע בזכויות הקניין של הפלסטינים. העליון פסק שהחוק שמטרתו להסדיר את מעמדם של בתים ביהודה ושומרון שנבנו על קרקע פרטית פלסטינית אינו חוקתי. העתירה הוגשה על ידי ראשי כפרים פלסטינים וארגוני שמאל. סמוטריץ, בית הדין הקרוי גבוה לצדק, מקדם אג'נדה פוסט-ציונית, הליכוד, לחוק את החוק מחדש. נו, קצת קשה, למה לא פסים את כל מדינת ישראל, כי נחל גדול. טוב, בכל זאת, מה אומרת התורה? התורה היא הבלופרינט של הבריאה, על פי כמובן נבריאה הבריאה, כשהבאנו מהזר. ומה התורה אומרת? אם כן חיפשנו, כמובן חוק הסגרה, וככה זה הופיע. אם כן, אתם רואים פה חוק הסדרה, אם וב זה לא מופיע, חוק הסדרה, אולי וב יהיה אותה מת, אז חוק הזה אין בטעם. חוק הסדרה, מעניין, מופיע חוק הסדרה, וחיפשנו את הבגץ, היה קשה למצוא, אבל כן ידע פרצה פה פה הגץ, עם בגץ עם הקץ, מקווה שזה יהיה הקוץ של הבגץ הזה, נגד התורה, נגד קדושה. כל מעניין שמוכיח אנוכי השם אלוקיך, לדעת שיכול להיות צריך לזכור שיש השם אלוקיך. יכול להיות נראה מה עוד פה יש. אם כן, יש פה את החוק הסדרה, ובמרכז, מי נמצא מאחרי כל מה שהולך? הערב רב, לא יומן. אחד הסימנים למשיח, חז"ל אומרים שהערב רב, הם שישתו, והם שיקבעו דברים, נו, בדיוק מה שקורה עכשיו, יש לנו את הערב רב, אלו שנגד התורה, והנה זה הסימן שבן ישי קרוב, מופיע פה בן ישי. יחד עם זה, יש פה פסוק נחמד, חשוב באמת על חוק הסדרה. מה זה חוק הסדרה אמיתי? הקימותי את בריתי איתם, כמו עם ישראל, לתת להם את ארץ כנען, את ארץ מגורים אשר גרו בה. נו, כן, זה חוק הסדרה האמיתי ששומרים את התורה, שהיא התנאי לקבלת ישראל את התורה, שהולך ביחד עם קבלת ישראל את הארץ. ידוע, קבלת התורה וקבלת ישראל הולכים ביחד, שישראלים קולים את התורה, מקיימים אותה כראוי, שבת, הכל, זוכה גם לקבלת ארץ ישראל. אבל ברגע שלשרינו את השבת לא מקבלים, את הקדושה לא מקבלים, והרבה חוקי תורה לא מקבלים, אז רואים מה מקבלים, מקבלים את הערב רב, ונו. רואים את המצב. בכל זאת התקווה היא באמת שישראל יעשו תשובה, כי מצב כזה צריך להביא את ישראל להכרה שישראל הם עם שתלוי בתורה. כן? וברגע שישראל לא עושים כדבר משה, ברגע שעושים דברים נגד התורה, אז רואים מה שקורה. מי שולט בישראל. זה הערב רב, במרכז מופיע פה, והוא חוק ההסדרה, הולך איתו ביחד, והתקווה היא שישראל נעת יעשו תשובה, וזה הדבר היחיד שיביא את הקץ לבגץ, ויביא את האמונה שאנוכי השם אלוקיך. כן, טבלה מעניינת ומאוד אקטואלית, לימים אלו, אולי אפילו ליום זה.